תמרי? נגביל לרסיק. לא, לא, אל תרים אותו רגע. סמק. זה לא הרעיון, תדליק לו רגע טוב. בעצם. כן? לא? כן. איזה דוגמה. חבל, זה קצת במלות הבטרי. זה הכי גרוע שלך ליום? תביא אותו רגע לידך, אני אצלם אותם ביחד. נו, מה יהיה? אתה לא כזה טוב כמו שאתה חושב. אז הוקל לי פה ברקדנס. שברת אותו כבר. נכון. תוריד, תוריד טוב, שלא יגמול את הבטריה. הצלחתי לכם.